בוקר טוב, יום רביעי. הרב הירש, אם כן, אנחנו עוסקים בציווי לשמוע בכל בית הדין, לציית לכל דבר אשר יגידו לך. אם כן, את הדבר שיגידו לך תעשה, לא תסור. על ידי כך ניתן אישור מראש לכל מאמר בדין הגדול, ואישור זה מחייב את כל האומה כולה. נמצא שיש מצווה מהתורה, יש מצווה מהתורה לקיים את כל מצוות מדרבנן, ועובר על תקנת חכמים, עובר על מצוות עשה ולא תעשה שנאמרה מפי השם. ולפיכך רשאים אנחנו לברך אשר קידשנו במצוותיו וציוון גם על קיום מצווה מדרבנן. אולם חכמים סימנו את תקנותיהם בצורה ברורה, ולצורך הבהירות של ידיעת התורה הבדילו ביניהם לבין מצוות דאורייתא. כך שלמשל, הקלו בעניינים שונים, למרות שלכאורה החיוב לשמוע בכל דברי חכמים הוא כמו דאורייתא. למשל, אמרו ספק דאורייתא לחומרא, ספק דרבנן לקולא, בשל סופרים הלא חכם מקל, אין גוזרים גזרה לגזרה, לא עתיד רבנן ומפיק דאורייתא, אמנו רבנן בדרבנן, ועוד כל מיני דברים. מדין תורה הייתה רשות בידי חכמים לתת לתקנותיהם תוקף מחייב בלי להימלך לציבור. כי הרי יש להם כוח של דאורייתא, כי הסנהדרין זו סמכות עליונה. אבל החכמים בדרך כלל לא נהגו כן, אלא הם העניקו לתקנותיהם תוקף מלא רק אחרי שהתקבלו ברוב הציבור. קיבלו על ידי כך את אישורן האחרון. גזרו וקיבלו. פשט איסורן בכל ישראל, שזה נורמות שחכמים הכילו על עצמם. אוקיי, אנחנו מדלגים קצת. תפקידו של הכהן. לכאורה, הרי הכהנים הם לא קשורים מהותית לאירוע הזה. אבל, אומר הרב הירש, עבודת הכהן במקדש קרויה כאן שירות. בלשון זה מורה מהי משמעות מעשי העבודה של הכהן. הם נותנים ביטוי לצורה האידיאלית של כל יחסי היחיד והכלל של האומה. והם מורים כיצד יש לצור את צורתם כדי שרוח השם תהיה נוחה מהם. תפיסת התורה ועשיית מצוותיה עומדת בשירות ההגשמה הממשית של הצורה הזו. תורת ישראל על כל כלליה לחיי הפרט והחברה איננה עומדת בשירות רעיון אנושי של משפט או תכליתיות. היא הגשמת רצון השם עלי אדמות. רצון זה כתוב בקווי היסוד של התורה שהמקדש נבנה לשמה, והביצוע המפורט נמסר במסורת שבעל פה. תפיסת התורה ועשיית מצוותיה היא בשירות הרצון הזה של השם. וגם זה הרצון השם שנתן תורה לאמור. רצונו שהכרעת בית הדין הגדול שיתכנס על אדמת מקדשו, רק היא תהיה קובעת ביחס לקיום המעשי של התורה. בביצוע פסק הדין הזה מתקיים רצונו של השם ביחס לעיצוב המעשי של צורת כל יחסינו. לכל העובר למעשה על פסק הדין הזה, אפילו עצם הפסק הוא מוטה, עובר על רצון השם. בכך לא נאמר שבית הדין הגדול אינו יכול לטעות, אלא גם אם הוא טועה, זהו רצונו של נותן התורה, שתורתו תתקיים על פי הפסק של הגוף הזה. דבר זה בא לידי ביטוי בתנאי אשר יגידו לך מן המקום ההוא, ולפיכך לא התנגדות עיונית היא פשע שחייבים עליו מיתה, אלא רק פסק הלכה המחייב מרי במעשים. בפירוש נאמר בספרי, לפסוק לפסוק הקודם לא תסור ימין ושמאל, שמאל אפילו מרים לך אל ימין שהוא שמאל ושמאל שהוא ימין. יכולם ישמעון ויראון ולא יזידון עוד. וכך נתבהר הדבר על ידי הר"ן. הפומביות הגדולה של גזר הדין והטלת העונש לא באה למנוע את הישנות אותו פשע, את עשות הדבר הרע הזה של זקן ממרא או בן סורר או מורה. שרי יש רק הזדמנויות נדירות לעשיית פשעים האלה, ורק מעטים בעם עלולים להיקשר בהם. חטא בן סורר ומורה, מוגבל לשלושת החודשים הראשונים, ואין אדם יכול לחטוא כזקן ממרא, אלא אם כן הוא זקן וראוי להוראה. משום כך, בשניהם הפומביות היתרה לא נועדה למנוע את הישנות אותם הפשעים, אלא דוגמאות מרתיעות אלה באו לסייע להחדרת התודעה על חשיבות החינוך והציות.
הציות להורים והציות לתורה המסורה או לנושאיה, וזה לשון חידושי הר"ן, וכן עניין זקן ממראו כדי שידעו כל העם, כוח הקבלה מתורתנו הקדושה, וכל החולק עליה, אפילו המופלא שבבית דין, כיוון שהרבים חולקים עליו, יש לו לחזור מדבריו, ולהורות כדברים כדי שלא תרבה מחלוקת בישראל. האם זה לא כתיב לגבי זקן, ולא יוסיפו לעשות כדבר הזה? הבעיה היא לא שיהיו אחרים, אלא כדי שאנחנו נדע, שלא יבוא שום אדם לחלוק על הקבלה האמיתית, רעיון יפה יפה. בוקר טוב ושלום שלום.